הדבר הראשון שאני רוצה לשאול אתכם, זה בעצם, איך אתם מדמיינים את הילד שלכם בגיל 30? איזה ערכים יש לו? האם זה ערכים שלנו כהורים? הצלחנו באמת להקנות לו את הערכים האלה? הוא לומד, הוא עובד, הוא חי אצלנו בבית. תמיד תנסו להסתכל על זה כעל אדם, על העיסוק שלו ובאיזה סביבה הוא נמצא. תזכרו שהגישה הזאת שאנחנו בעצם הולכים ללמוד אותה פה, הגישה האדפטיבית, היא גישה שתלמד אותנו את הגמישות המחשבתית שאנחנו רוצים להקנות לילד, את החוסן הנפשי שלו, כושר התאוששות שלו כשהוא ייפול, כי כמו שאנחנו יודעים, אנחנו כל הזמן נופלים, והמטרה הגדולה היא לא ליפול, אלא איך אנחנו קמים אחרי שאנחנו נופלים.